לי אין מה להגיד, כי אני נהנה מהטיול ואני נהנה מהפרויקט הזה שלנו כבר הרבה שנים. למה? רק שנייה, אני אומר מה שאני אומר. אני חושב שהיה טיול נהדר, היו אווירויות, היו ארוחות טובות, היה מצב רוח טוב. יש כמה כאלה פה שיש להם... כרטיסים צהובים? לא, כרטיסים צהובים לא, שום דבר. ואני חושב שמבחינתי אנחנו נמשיך, כל עוד אנחנו נהיה בריאים. הייתה נוכחות נהדרת. אני מציע שבנסיעה הבאה... רק שנייה. הייתה נוכחות נהדרת. יביאו בדיקות מהרופא. אני ממש שמח שחבר'ה צעירים משתתפים פה, שיר כיח כפרה, התטרף אלינו. יש לי זכות להיות... ויש לציין שהבן עלה על אביו. עושה ושוטף וזה, עלה על אביו. מי שיוביל בטיול הבא את הטיול, זה יהיה גיא שנוהג בג'יפ שלי, פישר שיושב על ידו, ואני על יד קופמן. זה יהיה הטיול. יש! מי בעד? רגע, אבל אתה בא עם גופייה. עם תחתונים. אין סיכוי. אבל כבר אני אומר לך, תבוא עם חגורת גב. בטיול הבא, אני וגיא ביחד, ואנחנו מובילים, ופישר ויורמים אחרינו. אני מסכים. לגבי טיול הצפון. תחשבו, עכשיו היינו ברמת הגולה. נגיד יורמי, יגיש לנו תוכנית. נשב בוועדה. מעיינות. נבדוק את התוכנית. וניתן לו תשובה עם אחרי... ג'קי, יורמי... אני לא מוכן, אבל אני מוכן להגיש את התוכנית הזאת מא' עד ת' בפירוט. אבל יש לי דרישה אחת. כן. שגם קופן יהיה בצוות שבוחן את המסלול. מיך, אני איוב, ספר איוב. אתה יודע מה? האוכל. יש לך משהו חיוב? האוכל אין עשר, אז הנה, אמרת... כל עוד ג'יו... לא, האוכל ביום חמישי איך היה? היה מעולה. זה נכון. רגע, המסלול. זה אני חייב להגיד את זה. המסלול הפעם לא היה... שני דברים טובים אמרת, עוד אחד. הוא היה אתגרי או לא היה? הוא לא היה אתגרי, הוא היה... אבל אמר לי... אולי מישהו משעמם. אמרו לי שהוא היה אתגרי. איזה אתגרי? תודה לאיגל, אתה צריך להגיד? על מה? כיוון אותך פעמיים שהיית נופל לתהום? שלא יכוון אותי, אני יודע לנסוע לבד. מהיום והלאה, תרשום את זה. אל תכוונו אותי. קופמן לא מכוונים אותו. אני יורד כל מעבר, מסתכל ואני יודע... אז אני מציע לאלה שנוסעים איתו לצאת מהאור. שיצור! מה אני אגיד לכם? מותג. דמות פה בטיול הזה, כשהוא מקבל בשר, אבל הוא החזב הפעם. הוא מארגן בשר. הוא לא הביא את רולנד. ופה אני יודע שרמי לא אוהב להצטלם. רמי, אני אישית, כולנו מודים לך על התיעוד האינסופי שאתה עושה לנו. ואני חושב שאתה איננה לך בעניין הזה, כי אתה משאיר לנו פה תזכורת לשנים. זה ארכיון בלי סוף, אני יודע שאצלך אתה שולף כל בסופו סרט. בסופו צריך להשמיד את זה. אנחנו מודים לך, אני מודה בשם כולם, על מה שאתה עושה, ותודה שאתה מתעד אותנו, אוהבים אותך. הכיף כולו שלי. אין סיכום של הטיול עכשיו, נו. סיכום טיול, מילה אחת, חיובי. חיובי. זוהר. הכל חיובי, מה יכול להיות שני? לא, לך מה? חיובי. רבי. כל חיובי. בפעם הבאה, גם תעשה עוגיות מלוחות שגם אני אוכל לאכול. זהו, למה אתה מביא... דבר. אנחנו מודים לדינה על הרוגיות. זה לא בסדר, תביאו גם דברים אחרים. על הרוגיות שהטעימות של בילנסקי הכירנו על הרימונים ועל הסנזית ועל הקונפיטורות והשמן זית. יורמי, אני מבקש שתסכם את הטיול בשתי מילים. חרה של טיול. תודה רבה.